שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. סיינטלי. לא משנה. עשיתי כמעט 1,000 סרטונים. זה הסרטון מספר 999. זאת אומרת שהסרטון הבא הולך להיות סרטון מספר 1,000. איזה בן אדם פסיכופת מטורף, חולה, בן אדם חולה. איזה בן אדם חולה עושה 1,000 סרטונים ושם אותם באינטרנט? למה אתה אומר חולה? לא יפה להעליב. זה תחביב, תחביב נחמד. אבל 1,000? תחביב זה 30, 80. בסדר, בסדר, אין לי חיים. בגלל שאין לי חיים, אז העובדה שאני עכשיו עושה את פרק 1,000, כאילו הפרק הבא יהיה פרק 1,000, זה משהו חגיגי בחיים שאין לי חיים. כי החיים שלי זה הסרטונים. ובגלל שבסרטונים עכשיו אני מחליף קידומת מ-0 ל-1, כי עד תמיד הסרטונים היו 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 3, 0, 9, 9, 8, 0, 9, 9, 9, ועכשיו הסרטון הבא יהיה 1, 0, 0, 0. החלפתי קידומת. זה מאורע שקורה כל תקופה ארוכה, וצריך לציין אותו איכשהו. אני אעשה סרטון 1,000 ואני אעשה בו משהו מיוחד, איזה הפתעה, משהו חסר תקדים, משהו, אני רוצה לעשות משהו שבן אדם יראה נגיד סרטון שלי ביוטיוב, הוא יוכל לדעת אם זה סרטון בין 1 ל-1,000 או שזה סרטון אחרי 1,000. יהיה זה משהו טוב, לא משנה, אני חופר. הצופים לא אוהבים שאני חופר. הצופים אוהבים משהו מצחיק. מצחיק אותם. זה לעשות משהו מצחיק. לספר איזה בדיחה. בגלל שזה סרטון 999, זה סרטון 99. 9. סמק. בגלל שזה סרטון 999, אני אספר בדיחה על הספרה 9. 8 קושים אונסים גרמניה. ואז היא צועקת, ניין, ניין! אז הם קראו לעוד אחד. לא סיפרת טוב, צריך להגיד, פעם 8 קושים אנסו גרמניה, ואז היא צעקה, ניין, ניין, ניין! ואז הם קראו לעוד אחד. לא הבנתי את הבדיחה. בסדר, צריך להבין שפות, זה בדיחה שצריך להבין שפות בשביל להבין אותה, כי המילה ניין, בגרמנית, פירושה לא, ובאנגלית פירושה של המילה ניין זה 9. זאת אומרת שהגרמניה היא גרמניה, היא צעקה ניין, היא צעקה לא, לא, ניין, ניין. אבל הקושים הם אמריקאים, והם חשבו שהיא אומרת 9, 9, אז הם קראו לעוד אחד, כי הם היו 8 קושים, והם קראו, טוב, לא משנה. תצפו בפרק 1,000, יהיה הפתעה.